אחשוורוש. איזה ימים שהוא ניסה להתעסק, קודם כל שהוא הצליח לשלוט, הוא אחשוורוש שקיבל את הכוח של נבוכדנצר, לא בגלל שהוא נולד עם זה, אלא בגלל שהוא מלך מעצמו ולקח את נכלתו של נבוכדנצר. עכשיו הוא משתמש ברחם שלה. הוא כגבר יש לו רמ"ח איברים, הוא צריך עם הרחם שלה להשתמש, אבל הוא צריך לעשות פה סוד גדול מאוד, כדי שהקליפה, היין של הקליפה, תשלוט חס ושלום על הקדושה ולא ייבנה בית המקדש. אז איך עושים את זה? הוא אחשוורוש שמלך מהודו ועד כוש. גם החוכמה וגם הבינה, שהם שני הנערות, שמשם בא הכוח לראש של האישה, ושתיים יש ברחם, שזה חידקל ופרת. הוא עוזב כעת את חידקל ופרת, בגלל הוא שולט עליהם, אבל הוא לא שם את עיר המלוכה שלו שם ביניהם, כמו שעשה נבוכדנצר. הוא הולך מבבל לשושן הבירה, אבל הוא ישלוט גם מהודו ועד כוש, כדי שיהיה 720 ומאה מדינה שכוללים גם כן את המקום שברגע שהקליפה חס ושלום מתחזקת בה, אז הקדושה יורדת. כי תמיד הקדושה והקליפה, כשזה עולה זה יורד, תלוי מי נגד מי. כמו שאומרת הגמרא, זה מה שאמר שם לרבקה אמנו, ולאום מלאום יאמץ. או שזה יעלה או שזה יעלה. ורב יעבוד צעיר, יש לו שני פירושים. או שרב יעבוד את הצעיר, או שאת הרב יעבוד הצעיר. תלוי לפי המשקל של העוונות והמצוות. לכן הם ענו לה בלשון שיש משתמע לשתי פנים. עכשיו, הוא רצה ורב יעבוד את הצעיר, שחס ושלום, עם ישראל שהוא רב, מי גורם לישראל שיקרא רב? כשהם בקדושה הם נקראים רב, כשהם בקליפה הם נקראים ערב רב. הרשעים שבישראל הם מורידים את הרב ומורידים אותו לערב רב. ברגע שיש ערב רב הם גורמים ש127 יהיה בצד של הקליפה, שהכל יעבור לשם, שכוש ישלוט חס ושלום. אז כמה שמשה רבנו מסכן 40 שנה נלחם, הלך לכוש, מלך על כוש, ישן עם מלכת כוש במיטה אחת כביטול אשתו, אבל נעץ חרב שלא תקרב אליו ולא יתקרב אליה. הכל היה כדי לתקן את הסוד הגדול הזה, את הבחינה הגדולה הזאת. למרות הכל, מה שתיקן ואת הכל, ישראל בעוונות גרמו לחורבן. משה בנה את המשכן, ואחר כך שלמה בנה את המקדש, אבל על נהרות בבל, שם ישבנו גם בכינו וזוכרנו את ציון. זה בגלל עוונותינו.